יש לנו, אני אומר לשמחתי, חנוכה שמח קודם כל לכולם, נר ראשון של חנוכה. בשבועות האחרונים אני הצעתי שנהיה יותר, קצת יותר אישיים, שנהיה מספיק אמיצים, אתם יודעים, צריך אומץ כדי להיות אישי, ככה לצאת מהאנונימיות ולפתוח מצלמה, וגם לספר איזשהו סיפור שהוא אנחנו. וביקשתי מי שמוכן להקדיש שיעור לאנשים שיום הזיכרון שלהם הוא סביב התאריך של השיעור, אז הזמנתי אותם כמובן לפנות ככה דרך הקמפוס הווירטואלי של 929. היום, קודם כל, אני רוצה להקדיש את הלימוד לעילוי נשמתו של אבא, של אחת הלומדות שכבר 9 חודשים צמודה אלינו, ממש, אבל ככה, כל הזמן, היא פה בארץ, אבל היא גם בחוץ לארץ, קוראים לה מרים, מרים הררי, והיום זיכרון של אבא, של מרים, היה השבוע, אבא שלה ישראל דוב, תברדה גורה, והוא נולד ליד לובלין, בעיר בשם קרשניק, הוא נפטר לפני 15 שנה, ניצול שואה, שדיבר הרבה, לימד הרבה בתיכונים ובבסיסים של הצבא, ותמיד דיבר על מה היה שם. היה איש נערץ בבית כנסת בחולון, איש שלום, איש פתוח, איש אוהב אדם, איש שגידל, מרים יודעת, הוא גידל ככה בהמון כבוד, המון אהבה לישראל, והמון גאווה ביהדות, ומרים יודעת כמה הוא היה גאה לראות אותה ככה ברצף של כל הלימודים של 929, ויחד איתו יש גם זיכרון לאחותו, שהיא דודה של מרים, שהיום זה יום הזיכרון שלה, חיה שרה פוגל, ואני לשניהם כמובן מרים באהבה רבה מקדיש את הלימוד, והיום נודע לי, היום נודע לי על פטירה של אישה נורא מיוחדת, שלשום, אחד מהחבורה שלנו של הלומדים, בועז כהן, סיפר לי, פשוט לא ידעתי, שנפטרה נחמה ישראלי מקיבוץ דוברת. את נחמה, אני הכרתי טיפונת, אבל את הבת של הענת, אני הכרתי הרבה שנים בתור חבר קיבוץ סעד, זהב הברט, וגם את אחותה, ענת, הבת של נחמה, ענת ישראלי, אני מכיר הרבה שנים, ואני אתן לענת לספר לנו בדקותיים, כי הסיפור של נחמה ישראלי מקיבוץ דוברת, שממש עכשיו זה פחות מ-24 שעות או 48 שעות מפטירתה, הלוויה הייתה אתמול, אז זה נורא נורא טרי, ואישה נדירה שמספרת את הסיפור שלנו, ואם אני חושב על אבא של מרים, ועל אימא של ענת וזהבה, אז אני חושב שזה סיפור שלם, והוא גם מאוד מאוד מתקשר ללימוד שאנחנו הולכים ללמוד לקראת חנוכה, את ההפטרה של הנביא זכריה. תודה קודם כל לך, הרב בני היקר, שאני כל כך אוהבת, וכל המשפחה שלי כל כך אוהבת, על ההזדמנות ועל כל התורה שאתה משפיע עלינו עוד ועוד במשך השנים. אני רוצה לומר, חג שמח לכולם. בחנוכה אנחנו שרים מי ימלל גבורות ישראל. הגיס שלי אמר לי עכשיו, אנחנו ממללים גיבורות ישראל. והאמת שיש לנו כמה תמויות בחנוכה, שנשים, רק מכשיר אחד יכול להיות פתוח. בבקשה תחבו, אני מתנצלת, אני באמת מתנצלת. לא, ענת, אני, זה הכל בטוב. יש בחנוכה כמה דמויות של גיבורים, וזה הרחק הגבוה. וזה חג הגבורה, ואני חושבת שאימא שלי בחרה מועד מתאים להיפרד מהעולם הזה, מכיוון שבאמת הייתה גיבורה. והיא הייתה גיבורה מכמה בחינות, והבחינות השונות האלה הן בשיחה עם הגיבורות של חנוכה,
שלאט לאט ככה, יותר ויותר אנחנו נחשפים ומכירים גם אותן, והגיבורות האלה גם הן מייצגות סוגים שונים של גבורה, החל מגבורה, מהגבורה של יהודית, שזה גבורה אקטיבית של אישה שהרגה את את המפקד של האויב, וכלה בגבורה של חנה או של אם הבנים, שזו גבורה מסוג אחר, של אישה מבוגרת, שמוכנה להקריב את בניה על אמונתה, ואני חושבת שאימא שלי איפשהו הייתה בתוך כל הקשת הזאת, מכיוון שכאישה צעירה היא בורחת מבית חסידי, ששייך להשתייך לחסידות צדיגורה, ועלה מתוך החסידות הזאת, עלה ארצה והשתייך לראשוני נתניה, והיא בורחת מהבית הזה כדי להצטרף לפלמ"ח, ומצטרפת למחלקת הסיור של פלוגה ג' בפלמ"ח, ועוברת איתם מסעות מדהימים וחוויות מדהימות וקרבות, ובאמת נלחמת את מאבקיהם הראשונים של הפלמ"ח, פורצת את מעלה פלמ"ח במחתש ועוד ועוד, ועולה למצדה, ואחר כך, ומכירה שם את אבא שלי ומתחתנת, והם בונים ביחד את קיבוץ דוברת, ובונה כאן משפחה גדולה עם חמישה ילדים, עם שלוש בנות ושני בנים, והבנים, שני האחים שלי, נופלים במלחמת יום הכיפורים בזה אחר זה, ובעצם במלחמת יום הכיפור היא קו השבר של המשפחה שלי, אנחנו לא אותה משפחה מאז, אבל מה שקרה אחרי המלחמה זה שאימא מתוך אבל קשה ונורא, שנמשך הרבה שנים, מחליטה, בעצם מחליטה מהרגע הראשון, אבל זו החלטה שהולכת ומתחזקת בה במרוצת השנים, היא מחליטה לחיות, היא מחליטה לקדש את החיים. ואבא שלי לא עומד בזה, הוא נפטר כעבור 9 שנים בשברון לב גדול, אבל אימא הולכת ומתחזקת עם השנים, והמשפחה גודלת ונולדים לה 13 נכדים ו36 נינים, והיא את כל המשפחה הזאת מחזיקה, והיא בקשר עם כל ילד, עם כל נכד, עם כל נין, ומחדירה בכולנו ומטמיעה בכולנו, לא רק אהבת הארץ ולא רק ציונות, אלא קודם כל, זיקה עמוקה מאוד ליהדות, זיקה שהיא הביאה אותה מהבית החסידי שלה, ושהיא שימרה אותה גם בשנים המאוד מאוד חילוניות של הקיבוצים בראשית דרכם, ולאורך כל השנים, זיקה עמוקה ליהדות ולימוד בלתי פוסק של יהדות, ולצד זה גם משהו מאוד מאוד אנושי ומאוד אוניברסלי ומאוד רחום. תמיד אתה אומרת ש היא יכולה לבכות גם יחד עם האימהות של האויבים שלנו, כי גם הן אימהות שכולות, והכאב שלהן הוא כמו הכאב שלה, היא גם עשתה את זה, היא גם בכתה הרבה פעמים, אימהות שכולות של הצד השני. והשילוב הנדיר הזה שהיה לה, של רוחב לב מאוד גדול, של אהבת אדם מאוד עמוקה, יחד עם יהדות כל כך שורשית ועמוקה, הייתה עבורנו באמת עמוד ענן שהולך לפני כל המשפחה, ואנחנו כולנו בסערת רגשות גדולה מהפרידה איתה, ובעיקר מהפרספקטיבה של הבחירה העמוקה בחיים, הגבורה של הבחירה בחיים. ענת, נורא נורא מתרגש להקדיש את השיעור. אני אומר בכנות, יש פה סיפור שלנו. סיפור נורא נורא, קוראים ישראלי, וזה סיפור כל כך שלנו, מהראשית ועד האחרית, כמעט 100 שנות חיים. ואני הולך להקדיש את הקריאה של נבואת זכריה, אני עושה את החיבור הזה, את יודעת, מרים הררי יושבת עכשיו בניו ג'רזי, ואת יושבת בדוברת, ואבא שלה שהגיע מלובלין, והיה מין לפיד אש של לספר את סיפור השואה פה בארץ, ואימא שלך שהיא באמת סיפור, כמו שאת אמרת, גבורה, אבל באמת מי ימלל? אני רוצה למלל, אני רוצה את הדקות הבאות להקדיש לה,
ותודה לך, תודה לכל המשפחה שאתם נותנות לי את הזכות, תודה לבועז שככה עורר אותי, ואני מתחיל את הלימוד ברשותכם, בסדר? אני נכנס ישר לתוך הלימוד. הלימוד אני רוצה שוב להזכיר, אני בחרתי לעזוב, זה לא פייר כל כך, אבל בחרתי לעזוב את הסיפורים הכי, מה אני אגיד, הכי דרמטיים של התנ״ך, של סיפורי מכירת יוסף, וסיפורי הגלגולים של תמר ויהודה, הרי אין סוף, אין סוף, נכון, לסיפורים של פרשת השבוע, אבל חשבתי שראוי, ראוי לעשות חנוכה ביחד, וגם אני חושב ששתי הקדשות האלה ידבקו מאוד יפה. אני רוצה רק לבקש רשות, אני צירפתי לצ'אט עכשיו, יש לי מנהג, תמיד, מי שכבר מכיר שנים, תמיד בחנוכה אני בוחר עמותה שאני רוצה לתת לה דמי חנוכה. תמיד דמי חנוכה זה מנהג יהודי עתיק, והעמותה שאני בחרתי השנה היא עמותה שאני מאוד מאוד קרוב אליה, עמותה שנקראת אפיקים, שלוקחת ילדים עם יכולות מאוד מאוד חזקות, אבל עם גב מאוד חלש. אתם מכירים את המציאות הזאת של יכולת חזקה וגב חלש, של בית שלא מסוגל להעמיד את הילדים האלה, והילדים האלה עלולים לנשור. ועמותת אפיקים בעצם מעמידה ילדים מועדוניות, יש להם מועדוניות בארץ לילדים שממש ממש מוסללים לסיים חטיבה, או לסיים יסודי, לסיים חטיבה ולהגיע לבגרות, להגיע לאזרחות. העמותה מופלאה, השופט אליקים רובינשטיין הוא בין הנאמנים שלה, ומכיוון שאני גם מכיר אותו ומכיר את מנהלי העמותה, אז אני מאוד גאה ככה לשאת במסע הזה, ואני מזמין אתכם כאן בצ'אט, יש את הלינק, שזה חלק מדמי החנוכה שלי. ועכשיו זכריה. בואו נתחיל, אני היום מבקש סליחה מעומר פרנקל. נכון, עומר פרנקל הוא הקריין שלי, אבל היום אני רוצה לעשות קריאה צמודה, בסדר? אני עושה קריאה צמודה של נבואת זכריה, אז אני לא קורא ברצף, אני קורא לאט לאט. אני מתחיל מראשית ההפטרה. אתם שמים לב שההפטרה היא באמצע פרק ב' של זכריה. בסדר? כאן אני במסך. רוני ושמחי בציון, כי הנני בא ושכנתי בתוכך נאום אדוני. ואני כבר סוגר את המסך, ורוצה להגיד, אני אומר את זה עכשיו בכנות, אני אומר את זה גם למשפחת ישראלי, וגם ככה למרים הררי, אני אומר, המושג הזה של שיבת ציון עורר המון שאלות. גם היום אנחנו שומעים כל מיני מציקים, כל מיני אנשים שאומרים, העלייה הזאת, לאן היא לקחה אותנו, לאן היא הביאה אותנו, איזה מין יהדות נהייתה פה, כל מיני שאלות, אני אומר, מצקצקי לשון, אבל יותר נכון להגיד אנשים שמטפטפים ערס לתוך סיפור הגאולה. אני רוצה לומר, חג החנוכה באופן מאוד עמוק, הוא חג שהתשתית שלו זה סוג של חג עצמאות. חג עצמאות ראשון בתולדות שיבת ציון. הרבה הרבה לפני עצמאויות אחרות. כך אני רוצה לנסות יחד איתכם, רק לומר שזכריה מדבר על חנוכה, הוא מדבר 300 שנה לפני חג החנוכה. בסדר, אנחנו מדברים על ימים שאחרי הצהרת קורש, הצהרת קורש 539 לפני הספירה, הנבואה של זכריה היא ב-520 לפני הספירה, שזה אומר כבר בשנה השנייה לדריווש מלך פרס, והימים הם טרום הקמת המקדש. בסדר, אנחנו לפני חנוכת המקדש, אבל זכריה הוא מהקטליזטורים לעשות את הדלקת המנורה הזאת שאנחנו מכירים מימי המכבים, אבל כאמור, אם ימי המכבים אנחנו ב-167 לפני הספירה, פה אנחנו נמצאים ב-520 לפני הספירה. אתם שמים לב לפער הענק שבמאות השנים בין ימי פרס לימי יוון, וזוהי ההפטרה של חנוכה. אז המילה הראשונה שאומרת ההפטרה, רוני ושמחי בא ציון, כי הנני בא ושכנתי בתוכך נאום אדוני. נכון, אנחנו מכירים היטב את המושג פה בארץ חמדת אבות, פה תתגשם נעקול התקוות, פה תהיה השכינה שורה. השורה הזאת של פה תהיה השכינה שורה לקוחה מתוך ההשתוקקות
של נבואת זכריה שאומר, כבר בימי העלייה הראשונה, כבר בימי זרובבל ובימי יהושע כהן גדול, שתכף נדבר עליהם, ימים של מנהיגות פוליטית ומנהיגות דתית, הוא אומר להם, הוא אומר ליהודים, ותכף נדבר על איזה יהודים הוא מדבר, לאיזה אוכלוסייה הוא מדבר, הוא אומר להם, תתחילו להניע אנרגיה, רוני ושמחי בציון, הנני בא ושכנתי בתוכך. המילה הנני בא, זה לא אני אבוא. הנני בא, נכון, באנגלית, כשלימדו אותנו אי פעם אנגלית, לימדו אותנו את המושג שנקרא present continuous, נכון, שאנחנו מדברים על הווה מתמשך. ואז המורים לימדו אותנו שאין דבר כזה בעברית. נכון, בעברית יש עבר, הווה, עתיד. נכון, ההווה כערף עין. הוא בא והולך, כלומר, עכשיו זה כבר, מה שהיה עכשיו הוא כבר אחרי, הוא כבר עבר. אבל זה לא נכון, זה לא נכון. בעברית המקראית יש present continuous. בעברית המקראית יש את המושג הנני בא. הנני בא זה הווה מתמשך. זה לא אני אבוא וזה לא אני באתי. זה הנני בא. זה קסם של שפת הקודש, של שפת העברית, שאנחנו מייצרים תהליך שהוא יותר ארוך. אפשר לומר גם הנני שלכן, כלומר, המושג הזה הנני, זה כמו בשבועת הצופים, נכון? שאני אומר, יהיה נכון, יהיה נכון. אני בא ועומד ואני נכון, אני מבקש סליחה מקיבוץ דוברת, שאני מעמיד את הצופים על ראש שמחתנו. הדבר הזה של התהליך של הנני בא ושכנתי בתוכך מלווה את זכריה בפעימת הלב שלו. הוא מאמין שיחד עם גלי העלייה הראשונים, הוא מביא לשיבת ציון גם את שיבת השכינה, גם את שיבת האלוהות עצמה. וזה הנקרא רוני ושמחי, הנני זה הנני האלוהים, הנני בא ושכנתי בתוכך, נאום השם. ככה מתחילה הנבואה של הפטרת זכריה. ועכשיו הוא אומר, תראו, אני רוצה להזכיר לכם, שהעלייה הזאת שהוא מדבר עליה, זכריה, היא עלייה שאם אני מנסה לחשוב כמה היו שם, כמה היו בעלייה הזאת, היו 30,000, 40,000, שכונה בינונית בירושלים. הוא אומר, ונלוו גויים רבים אל אדוני ביום ההוא, והיו לי לעם, ושכנתי בתוכך, וידעת כי אדוני צבאות שלחני אלייך. ונחל אדוני את יהודה חלקו על אדמת הקודש, ובחר עוד בירושלים. עד כאן אנחנו בשירת הלל על שיבת ציון. ופתאום, פסוק י' זין, אס, כל בשר מפני אדוני, כי נאור ממעון קודשו. ותשכחו עכשיו מעבורל, אין פרק, הפרקים לא מעניינים אותנו. ויראני את יהושע הכהן הגדול, עומד לפני מלאך אדוני, והשטן עומד על ימינו לסתנו. ויאמר אדוני אל השטן, יגער אדוני בך השטן, ויגער אדוני בך הבוחר בירושלים, הלא זה עוד מוצל מאש. תכף נדבר על מי זה העוד מוצל מאש, על יהושע הכהן הגדול עוד רגע, אבל תסתכלו רק על הפסוקים האלה. ברשותכם, אני סוגר את המסך. את הביטוי עוד מוצל מאש כולנו מכירים, נכון? מרים, כשאת מספרת על אבא שלך, אז את אומרת עוד מוצל מאש. כשאנחנו מדברים על ההורים שלנו שהיו שם, אנחנו אומרים עוד מוצל מאש. המילים הללו כתובות על המצבה של אבא שלי, שנפטר לפני 6 שנים. עוד מוצל מאש. זאת היא תודעה. תודעה של עוד מוצל מאש. אבל יהושע הכהן הגדול הוא הסיפור הגדול פה. בואו נתחיל מהמילים, הס כל בשר, הס כל בשר מפני אדוני כי נאור ממקום קודשו. אתם מבינים שיש פה, אם אנחנו קצת חושבים על ההבדל, אם הייתי שואל אתכם עכשיו, אם היינו חבורה יותר קטנה, לא 250 אנשים, אלא היינו חבורה יותר קטנה והייתי יכול לשאול אתכם שאלות פרטיות, והייתי אומר, מהו הקונטרסט של המילה בשר, נכון? הס כל בשר מפני אדוני, כי נאור ממקום קודשו, מהו הקונטרסט לבשר הזה? אני חושב שתסכימו אותי כמעט בהכרח, שהקונטרסט לבשר זה הרוח, נכון? העולם של המקרא מלא במתחים אמיתיים, מתחים גדולים בין עולם הבשר לבין עולם הרוח. מתחים גדולים, מתחים אמיתיים, שבין בשר לרוח. וכשאתה אומר, הס כל בשר, אתה מבין
שיש איזה רעש שבא מעולם הבשר, והוא מנסה בעצם לכבוש או להשתיק או לרמוס או למאוך את עולם הרוח. עכשיו אנחנו מכירים את זה כבר מספר במדבר, בחוויית דור שרצו בשר. אתם זוכרים את המתאבים לבשר? בואו נציץ שניונת קטנטונת כדי לדבר על הבשר והרוח, כי זה חלק, לדעתי, להבנתי, חלק אינטגרלי מהסיפור שעליו אנחנו מדברים כאן בהפטרת חנוכה. אני חושב שבאופן כללי חנוכה זה המאבק הזה שלא רק בין יבנות לבין יהדות, אלא בין בשר לבין רוח. לצורך כך אני פותח לרגע, שוב, הכל לרגע, אני פותח בפרק יוד א' בספר במדבר. בסדר? פרק יוד א' בספר במדבר, העם המתונן, פסוק ד', הספסוף אשר בקרבו, התאבו תאווה, וישוב ויבכו גם בני ישראל, ואמרו, מי יאכילנו בשר? ומשה משתגע, משה משתגע, והוא אומר, למה הראות עלי עבדיך, הוא אומר להשם, למה לא מצאתי חן בעיניך לשום את מסע המלאי הזה? אנוכי הריתי איתם, אנוכי ילדתי, ומה אתה רוצה? מאין לי בשר לתת לכל העם הזה? לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם כי כבד ממני. ומה התשובה שהוא אומר? משה מתפטר, משה מתפטר, הוא אומר, כשרוצים בשר, אין לי כלים להתמודד עם בשר, למה? למה אין לי כלים? כי אני איש אלוהים, אני חי ברוח. התשובה של השם למשה, אספה לי 70 איש, עצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם, ונסו איתך במסעם ולא תישא אתה לבדיך. אפשר להעריך המון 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 פרשת בעלותך, אני רוצה אבל להגיד, לא במקרה פתחתי את פרשת בעלותך, כי אותה הפטרה של חנוכה, של רוני ושמחי בציון, של הס כל בשר מפני השם כנאו ממאום קודשו, אותה הפטרה היא ההפטרה של פרשת בעלותך, באותה פרשה שהפרקים, הפסוקים האלה של משה, שלא מתמודד עם תאוות הבשר כי הוא איש הרוח, אותם פסוקים, וזה אותה מנורה, וזה אותו מאבק בין הבשר לבין הרוח. יש לי המון מה להגיד על המאבק הזה של הבשר והרוח, אבל אני כל כך רוצה להתקדם גם, אז אני עוצר את הרוח טיפה, בסדר ברשותכם. אני מתקדם הלאה. בסדר, אני חוזר ברשותכם חזרה אל הפסוקים האלה. סיפור מטורף, סיפור מטורף. המחזה של זכריה, אתם מבינים שזכריה פה רואה מחזה, הוא רואה משהו שהוא שמימי, אני צריך להגיד אולי, זה לא מקרי בעיניי, להבנתי, זכריה הוא אחד התלמידים של יחזקאל בן בוזי, הנביא של בבל. אתם זוכרים שיחזקאל הוא הנביא שכל הזמן חי באיזה מחזות שמימיים, מיסטיקן, מראשוני המיסטיקנים בתולדות ישראל, ואני חושב שזכריה הוא תלמידו הגדול. מה הוא רואה? תסתכלו על שני הפסוקים האלה, או שלושת הפסוקים האלה. ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך אדוני, והשטן עומד על ימינו לסתנו. ויאמר אדוני לשטן, יגער אדוני בך השטן, יגער אדוני בך הבוחר בירושלים. הלא זה, עוד מוצל מאש. מה רוצה השטן? מיהושע הכהן הגדול, אומר הפסוק, יהושע היה לבוש בגדים צועים, ועומד לפני המלאך, ואתה שואל את עצמך, מה זה בגדים צועים? אומר לנו רשי, נכון? אין שיעור בלי רשי, אומר לנו רשי, אתם רואים פה בצד שמאל, לבוש בגדים צועים, כתרגומו, כלומר, תרגום אונקלוס, או תרגום יונתן בן עוזיאל, נותן לנו את הפירוש מה זה בגדים צועים. תסתכלו על המילים, אני מתרגם מארמית לעברית. הבו לי בנין דנסבין להון נשין דלקשרין לכהנתה. היו לו בנים שהתחתנו לנשים שהם לא במעלת נישואי הכהונה. והיה נענש הוא שלא מיכה בידם. אתם רואים את הרשי הזה? אני סוגר לרגע את המסך כדי לראות את הפנים שלכם. בסדר? השטן, הוא כותב בועז, השטן העומד לימינו מזכיר את השטן של בתחילת ספר איוב. אני אגיד משהו בועז על הדבר הזה. קודם כל, בספרות המקרא, אני אומר את זה עכשיו אמירה ככה קטגורית, בסדר? בספרות המקרא של בית ראשון, כלומר, כל חלקי התנ"ך ששייכים לימי בית ראשון, אתה לא תמצא פרסונה שנקראת שטן.
אתה כן תמצא פועל, ורב, אתה תמצא פועל שנקרא להסתין, או לסתון, או יש פעולה שאתה רוצה להכשיל בן אדם, זה נקרא להסתין בן אדם. אבל פרסונה נולדה רק בימי בית שני. רק בימי בית שני יש שטן, כמו בספר איוב, כמו בספרים אחרים, ודאי בספרים של ספרים חיצוניים, אחר כך בתרבות נוצרית, השטן מככב, אבל גם אצלנו כאן, זכריה הוא ספרות בית שני. עכשיו, אתם יכולים לשאול את עצמכם, למה השטן נולד בבית שני? זאת שאלה פנטסטית. אולי אני אתן לכם דוגמה קטנה. הדוגמה קטנה, סליחה שאני סוטה בו, אז זה בגללך, בסדר? אז אני רוצה לתת לכם דוגמה, אבל אל תיבעלו מהדוגמה. גם לאנשים הכי הכי מסורתיים שנמצאים פה, בבקשה, בבקשה, לא להיבעל. אני רוצה להראות לכם שני פסוקים, אחד מספר שמואל ואחד מספר דברי הימים. אתם יודעים שדברי הימים זה ספר, אלעד, אתה כותב לי בג'יבריש. ספר דברי הימים, אתם יודעים שזה ספר של בית שני. ספר שמואל זה ספר של בית ראשון. את זה כולם יודעים. אז עכשיו תסתכלו, בבקשה, אני פותח בספר שמואל, בסדר? אני פותח, אני רוצה לפתוח, בספר שמואל ב', בסדר? ספר שמואל ב', שמספרים לנו בסוף הספר על אחד החטאים שעשה דוד כשהוא עשה מפקד. זה הפרק החותם את ספר שמואל. תסתכלו בבקשה, בבקשה, בפסוק הפותח את ספר שמואל ב' פרק כף ד'. אתם רואים את הפסוק מולכם? תסתכלו בבקשה. ויוסף אף אדוני לחרות בישראל, ויסת את דוד. לאמור, לך מנה את ישראל ואת יהודה. עכשיו, לא ניכנס לפרק, רק תסתכלו על פסוק. מי מסית, אני עכשיו מורה עם פדגוגיה, בסדר? שאלה לתלמידים, מי מסית את דוד ללכת למנות את ישראל? התשובה היא, ויוסף אף השם לחרות בישראל. האלוהים בכבודו ועצמו, הוא זה שמסית, הוא זה שמסית לספור את ישראל. ואז אני עושה את המעשה הלא חינוכי הבא, ואני פותח בספר דברי הימים, בסדר? אני פותח לרגע, הכל לרגע, בספר דברי הימים, בחלק, חלק, אני חושב, א' פרק י' א', עוד שנייה אני אראה שאני במקום הנכון, או סליחה, אני בפרק כף א' צריך להיות, נדמה לי, פרק כף א', עוד שנייה נראה, כן, אתם רואים את הפסוק הפותח? אני אפתח לכם שתראו יותר טוב, ויעמוד שטן על ישראל, ויסת את דוד למנות את ישראל. מה אתם אומרים? אם אני שואל את התלמידים, מי הסית את דוד ללכת למנות את ישראל? לפי ספר שמואל, האלוהים בעצמו, ויעמוד השם עצמו מסית את דוד. לפי ספר דברי הימים, השטן. התשובה היא שהשטן נולד בימי בית שני, כדי לפתור בעיה תיאולוגית. בימי בית ראשון, האמונה באלוהים הייתה אמונה פשוטה. אם אני אשתמש בלשונו של ישעיהו הנביא, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. האלוהים הוא אחד, הוא אחד, וכוחותיו מסוגלים לחולל את כל התנועה של האור והחושך ושל הטוב והרע. בימי בית שני, כותב לי פה אבי, ולא במקרה הוא כותב, השפעות מאוד עמוקות של הדת הפרסית, של דת הדואליזם של זורואסטרה, שהאמינו בשניות, וזה השפיע השפעה דרמטית על תולדות האמונה היהודית, ובאו אנשי בית שני ויצרו את האמונה בדואליזם. אחר כך זה הפך להיות למלחמה עם הכתות, נכון? שאנחנו מכירים אותה, את מלחמת הכתות, חלק גדול מכתות קומראן האמינו בדואליזם, בשניות הזאת, שיש את המקור של הטוב והמקור של הרע. הדת הפרושית, הדת שממשיכה את אמונת ספר שמואל, היא אמונה של אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. נכון? האחדות של האלוהים היא האחדות של ההפכים. זה נקרא אחדות ההפכים. טוב, זה היה הערת סוגריים, למי ששואל שאלות, תקחו את זה בחשבון, שאני נגרר בקלות. אוקיי, אני חוזר ברשותכם, בסדר? אני חוזר ברשותכם לספר זכריה. ואני אומר, על מה הביקורת? על מה הביקורת שאנחנו
רואים את השטן, את השטן מקטרג, כן? השטן של בית שני, מקטרג כנגד העלייה הראשונה, מקטרג כנגד יהושע הכהן הגדול, אומר לנו רשי, הוא היה לבוש בגדים צועים, זה אומר משהו פגום ביחוסי המשפחה. וצריך להגיד את זה הכי פשוט, הכי הכי פשוט. כשאנחנו מדברים על, אתם יודעים, קבוצת יהודים אחת, מצביעה על קבוצת יהודים אחרת, אומרים, הם לא יהודים, הם שכחו מה זה להיות יהודים, כל מיני קטלוגים כאלה. זה בדיוק נקרא השטן. כשאתה מצביע על יהודי אחר, לא משנה מי זה היהודי האחר, ואתה אומר, הם לא יהודים, הם לא יהודים, אני כן יהודי, הוא לא יהודי. זאת הייתה המחלה הקשה ביותר. המחלה הקשה ביותר של ימי בית שני, וצריך להגיד, גם של ימינו. תורת הקטלוגים, מלחמת בני אור בבני חושך, כל כיתה בטוחה שאלוהים בכיס שלה, ואלוהים, כן, השני, עזב את היהדות, עזב... מי זה השטן הזה? מה זה, השטן הזה הוא בשמיים? השטן הזה זה מישהו שמרחף על פני... לא! השטן הזה זה אלה שמסתכלים על היהודים ששבו בשיבת ציון. אותם עשרות אלף יהודים. עשרות אלפי יהודים, מי הם היו? הם היו יהודים. יהודים שבאו מלובלין, או יהודים שבאו מאוקראינה, או יהודים שבאו מבגדד, או יהודים שבאו מצפון אפריקה, יהודים, יהודים שבאו. והיהודים האלה שבאו, כמו שאנחנו קוראים בספר עזרא ונחמיה, היהודים הללו היו נטולי יהדות אקטיבית. היהודים הללו לא שמרו, הם חשופים לכל מה שהיה בארץ, שזה היה המון, המון, המון נישואים עם מי שגר בארץ. אשדודיות, אמוניות, מואביות, כל מה שהיה בארץ, נישואי התערובת בישראל של ימי שיבת ציון, היו אקטיביים ודומיננטיים. והשטן, השטן הזה שהוא, סליחה, אני לא רוצה לתת להם שמות, אבל זאת קבוצת יהודים שמרשה לעצמה להצביע ליהודים אחרים ולהגיד הם לא יהודים. זה בדיוק השטן. סליחה שאני ככה מדבר בהתרגשות, אבל אני חושב, באמת אני חושב עכשיו על האם היה מישהו מעז לומר על נחמה ישראלי, אומר, היא לא יהודייה, בגלל מה? בגלל שהיא חברת קיבוץ דוברת. השם ישמור, באמת באמת השם ישמור. על זה אומר זכריה הנביא, יגער אדוני בך השטן, יגער אדוני בך הבוחר בירושלים. מה זה נקרא הבוחר בירושלים? זה לא ירושלים the chosen, זה לא ירושלים הנבחרת. הבוחר לקטרג על ירושלים. אתה תקטרג על ירושלים? אולי זה הזמן לספר משהו שמרים הררי סיפרה לי על אבא שלה, שביקר אותה בניו ג'רזי, ושמע את אחד הרבנים שם, לא משנה מאיזה קהילה, זה באמת לא משנה, אחד הרבנים שם, שהוא פתח, אפשר להגיד את זה, שהוא פתח פה על זה שלא מקבלים את היהדות הרפורמית בארץ, והם לא ייתנו כסף, והם לא ייתנו כסף. ואבא של מרים, ככה לזכרו אנחנו מקדישים את השיעור, ישראל דוב, אז הוא עמד שם, הוא היה אורח, אבל אורח עם גאווה יהודית ישראלית, הוא אמר לו, תשקיעו את הכסף הזה בחינוך יהודי. תשקיעו את הכסף בחינוך יהודי. הוא אומר, אנחנו לא מוכנים שמישהו יבוא עם איזשהו נשק נגדנו, לא לכאן ולא לכאן. או שאתה שותף או שלא, תחנך לשורשים, תחנך לחיבורים, תחנך ואל תקטלג. לא מקטלגים יהודים. אנחנו לא במלחמת בני אור בבני חושך. אני אומר, זה ככה, זה ערב ראשון של חנוכה, תסלחו שאני מדבר כאילו זה כבר ערב שמיני באיזה שערה גדולה, אבל אנחנו צריכים לשמור על עצמנו מהמחלה הממארת הזאת של יהודים שמקטלגים יהודים. וזה המלחמה של זכריה. זכריה לא הסכים לדבר הזה. ויען ויומר אל העומדים לפניו, לאמור, הסירו הבגדים הצועים מעליו. ויאמר אליו, ראה, העברתי מעליך אבוניך ואלבש אותך מחלצות. ואומר, ישימו צניף טהור על ראשו, וישימו הצניף הטהור על ראשו, וילבישו בגדים, ומלאך אדוני עומד. ויען מלאך אדוני ביהושע לאמור, כה אמר אדוני צבאות,
אם בדרכי תלך, אם את משמרתי תשמור, וגם אתה תדין את ביתי ותשמור את חצריי, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. ושמנה, שמנה יהושע הכהן הגדול, אתה ורעיך יושבים לפניך כאנשי מופת המה, כי הנני מביא את עבדי צמח. כי הנה האבן אשר נתתי לפני יהושע לאבן אחת שבעה עיניים, הנני מפתח פיתוחה נאום אדוני צבאות ומשתי אבון הארץ ההיא ביום אחד. ביום ההוא נאום אדוני צבאות, תקראו איש לרעהו אל תחת גפן ואל תחת תאנה. ולפני שאני ממשיך, אני רוצה להגיד מה קראנו פה. מה קראנו פה? זה סיפור מדהים. זה סיפור מדהים. בגלל שהרבה הרבה פעמים שואלים, האם בשיבת ציון הייתה תקוות העצמאות הלאומית? נכון? הרי שיבת ציון הייתה תחת שלטון פרס. שיבת ציון היה להקים מקדש, אבל זה היה כאילו, יש כאלה שטוענים, גם מבני עמנו, יש כאלה שטוענים שהייתה שיבת ציון דתית, אבל לא לאומית. הייתה שיבת ציון אל התורה, אל המקדש, אבל לא שיבת ציון אל הריבונות, אל העצמאות, אל המלכות. והפסוקים האלה בזכריה מכחישים את כל האמירה הזאת. כי כשאתם עוקבים אחרי הקודים, מה פירוש המילה צמח? אני אתן לכם שני קודים בתוך הפסוקים האלה, שמערערים את כל מי שחושב שהעלייה הזאת היא נטולת לאומיות. המילה צמח היא קוד בתנ"ך, בספרות בית ראשון ושני, והוא נכנס עד לסידור התפילה שלנו. כשאנחנו אומרים בתפילת העמידה, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח. מה זה צמח דוד עבדך? כשאנחנו מדברים על הדבר הזה, אנחנו בעצם חוזרים אל הימים שבו אנחנו רוצים להצמיח מלכות. מי המציא את המודל הזה של צמח כמלכות? כבר בימי ישעיהו בן אמוץ. ישעיהו בן אמוץ זה 150 שנה או 140 שנה לפני חורבן יהודה. אנחנו מדברים שם, אם אנחנו נפתח לשנייה אחת, הכל בשניות קטנטנות, נפתח לשנייה קטנה את ישעיהו בן אמוץ, אז ישעיהו הוא זה, הוא זה שמלמד אותנו את הרגע איפה אנחנו צריכים לפתוח את המקום הנכון, הוא זה שמלמד אותנו את הסוד הזה של המילה צמח, וממנו ואילך, כל אחד מהנביאים ומספרי החוכמה, כשמביא את המילה צמח, הוא מתכוון למלכות. צמח זה קוד. צמח זה קוד של שאיפה למלכות. תסתכלו על הפסוקים האלה, ויצא חוטר מגזע ישי ונצר משורשיו יפרה, נכון? המקום הזה של ישעיהו הנביא, נבואת הגאולה העתידית הרחוקה, שמה נולד הדבר הזה. אפשר לראות את זה בכמה וכמה פרקים בישעיהו, גם בפרקים הבאים, אבל אני חותר הלאה. כשזכריה מדבר על צמח, הוא מתכוון לריבונות. כותב פה אברהם שזה רמז לשם המשיח. אז קודם כל זה מאוד מאוד נכון, אבל, כשאומרים משיח, נכון? כשאת אומרת משיח, למה את מתכוונת? אתה אומר משיח, האם אתה מתכוון למשהו שמימי שירד מהשמיים באיזה פתע פתאום באופן ניסי? או שאתה אומר, נס לא קרה לנו, פח שמן לא מצאנו. כלומר, איזה משיח אתה מתכוון? האם אתה מתאר משיח במובן של מלכות, של כמו התנועה הציונית, שחותרת לריבונות, שחותרת לקיום העצמאות המדינית שלה, או שאתה אומר, משיח זה יבוא המשיח, שאלוהים יביא את המשיח. אפשר להוכיח, ושוב, לא עכשיו, שלאורך כל התקופה של התנ"ך, הצמח זה היה מלכות של ארץ, לא מלכות של שמיים. ולראיה, הפסוק הבא בזכריה, שהוא מתאר איך שהם יושבים, אל כל אחד ישוב אל הגפן ואל התאנה. הפסוק הזה, אתם יודעים, זה נשמע קצת, אם אני חוזר רגע לפסוק של זכריה, שהוא יהיה מול העיניים של כולנו, נכון? כשאתם מסתכלים על הפסוק הזה, פסוק יוד, ביום ההוא נאום אדוני צבאות, תקראו איש לרעהו אל תחת גפן ואל תחת תאנה. אתם רואים את הפסוק הזה, פסוק יוד? תקראו איש לרעהו אל תחת גפן ואל תחת תאנה. אני רוצה לטעון שגם זה קוד. וזה אותו קוד כמו צמח.
אתם יודעים, אם הייתי עכשיו בחידון התנ״ך של, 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 של המערכון הזה, כמה פעמים בתנ״ך מופיע גפן במובן של גפן, וכמה פעמים גפן במובן של גפן. מה הוא קופץ? מה הוא קופץ, נכון? אבל באמת, באמת, אם אני עכשיו בלי צחוק, שואל אתכם, כמה פעמים בתנ״ך מופיע הביטוי הזה של עם ישראל יושב תחת הגפן ותחת התאנה כביטוי לשלום? אז נעמה, שתי נקודות, בסדר? או ארבע נקודות, חידון תנ״ך, תודה לנעמה, שאנחנו יודעים, רק בימי שלמה. רק בימי שלמה, בשיא כוחו, לפני שהוא התפרק לגמרי, נאמר עליו שבימיו יושבים ישראל ויהודה תחת הגפן ותחת תאנה ואין מחריד. ימים של שלום וביטחון וכלכלה ויציבות ודאלה מיילס. כל הדברים הטובים קורים בימי שלמה, צריך לומר ימי שלמה הראשונים. ומאז, מאז שלמה, כל הנביאים שרוצים לדבר על עצמאות מדינית, הם יגידו, אנחנו חולמים לחזור אל אל הימים האלה של איש תחת גפנו ותחת תאנתו. כל פעם בתנ״ך, אם אתם תראו למשל את ספר מיכה המורשתי, אם אתם תראו כאן את זכריה, כל פעם שאתם תראו, לא הרבה פעמים, שיופיע ביטוי שאנחנו חולמים אל ימי ישיבה של תחת הגפן ותחת התאנה, זה למלכות מדינית כמו שלמה. שלמה זה לא משיח של שמיים. שלמה זה אימפרטור על פני האדמה. זה מלך גדול של שלום וביטחון וכלכלה ויציבות. אז אל זה אני רוצה לחזור, עם זה אני רוצה לחזור לזכריה. כי זכריה חולם פה, ממש רואה פה, את שיבת ציון של יהושע יחד עם מי. תשימו לב, הוא לא לבד, הוא לא לבד. שמן יהושע הכהן הגדול, אתה ורעיך יושבים לפניך. בסדר? זה לא לבד. תכף נראה מי הוא יושב. תכף נראה מי יושב. תקראו איש לרעהו אל תחת גפן ואל תחת תאנה, הנני שמת את עבדי צמח, זה הביטוי. ואז הוא מגיע לשיא, ואנחנו יחד איתו. וישוב המלאך הדובר בי, ויעירני כאיש אשר יאור משנתו. אתם יודעים, זה דבר מדהים לחשוב, אני סוגר לשנייה, לחשוב איך נראית הנבואה הזאת. ויעירני כאיש אשר יאור משנתו. מה זה אומר? מה זה אומר? איך הוא מאיר אותו? זאת אומרת, מהי דרגת הנבואה? נכון, על משה רבנו אנחנו אומרים שאף אחד לא הגיע לדרגת משה שרואה את האלוהים פנים אל פנים בהקיץ, ולא ב, נכון, לא בחלום, אלא פנים אל פנים בהקיץ. החלום הזה של זכריה מראה לנו, אני אגיד את זה נורא נורא בקיצור, כי זה גם סוגריים, ויעירני כאיש אשר יאור משנתו, זה אומר שאנחנו כבר נמצאים בדרגת נבואה רחוקה יותר. זה דרגת נבואה שהיא כבר קרובה יותר אל החלום. תחשבו על דניאל, איש חמודות, תחשבו על כל מיני בעלי, נכון, החלומות האלה של התגלות, זה חלום יותר דהוי. זה לא הראייה של הנביא בהקיץ, זה ראייה של נביא מתוך חלום. אז זה גם כן אחת מה... טביעות אצבע של בית שני, מה הוא רואה בחלומו או בנבואה שלו? ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי, והנה מנורת זהב כולה, וגולה על ראשה, ושבעה נרותיה עליה, שבעה ושבעה מוצקות, לנרות אשר על ראשה, ושניים זיתים עליה, אחד מימין הגולה ואחד על שמאלה. ואן ואומר אל המלאך הדובר בי לאמור, מה אלה אדוני? ויען המלאך הדובר בי, ויאמר אליי, הלא ידעת מה הם האלה? ואומר, לא אדוני. עכשיו זה נורא מוזר, אני סגרתי בכוונה, סגרתי כדי שנתרכז כאן פנים אל פנים. מה זה הקטע הזה? מה זה הקטע הזה שהוא אומר, נכון, הוא קם מחלום, הוא קם מחלום, אני אשמח שאתם ככה תשתתפו איתי במחשבות, הוא קם מחלום, ויעירני כאיש אשר יאור משנתו, נכון? הוא לא בא, כאילו, אתם יודעים, זה חלום, אתה מנסה לתפוס את החלום, זה דבר נורא נורא מיוחד, אנחנו פרשת וישב, וגם פרשה השבוע מקץ, אנחנו נהיה ספוגים בחלומות של יוסף, חלומות של בית הסוהר, חלומות של פרעה, נדבר על זה אולי בשבוע, ביום חמישי הבא, כשאנחנו בנר שמיני של חנוכה, נדבר על חלומות.
אבל הרעיון הזה שאדם מתעורר כאשר יאור משנתו, ופתאום הוא אומר, אני, מה ראיתי? ראיתי מנורת זהב כולה, שבעה נרותיה עליה, שבעה מצוקות, ושניים זיתים עליה. שניים זיתים עליה, אחד מימין הגולה, אחד משמאל. מה הוא ראה? הוא ראה כמובן את סמל מדינת ישראל, נכון? זה ברור לכם. ברור לכם שמי שעיצב את סמל מדינת ישראל, הוא שרק את נבואת זכריה. שניים זיתים עליה מימין הגולה ומשמאל הגולה. ואז הוא אומר, מה אלה? ויען המלאך הדובר בי לאמור, הלא ידעת מה הם האלה. מה, עכשיו, מישהו כאן מבין את, את הדיאלוג הזה? נכון? יש איזה מלאך דובר בי, ואני שואל אותו, תגיד, מה זה הדבר הזה? אז הוא אומר לי, אתה לא יודע מה זה? הלא ידעת זה שאלה רטורית. למה אתה שואל? אתה יודע מה זה? עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, יהושע דגני, אתה צריך לענות. בסדר? סתם כי אני רואה אותך מולי. אני פתחתי לך את המיקרופון. בסדר? מה זה הדבר הזה שבן אדם נאור עם חלום, נאור עם חלום, דלית אומרת, אולי הוא בהלם, אולי בהלם מהחלום, אבל המלאך הדובר בו אומר, אבל אתה יודע, נכון? זה רטוריקה. הוא אומר, לא ידעת מה הם האלה. יהושע, מה אתה אומר? יכול להיות שהוא לא הבין את הוא ביקש את הנביא לסייע לו בפירוש החיזיון. אתה אומר שני דברים. אתה אומר דבר אחד, אולי הוא ראה משהו שהוא לא רצה לפרש אותו, נכון? שיש פה איזו הכחשה, נכון? הלא ידעת, הוא אומר, מה אלה? והמלאך מסרב לענות לו. הוא אומר, הלא ידעת מה הם האלה, אתה יודע מעצמך. אתה אומר, אולי יש פה סרבנות, אולי יש פה איזו סרבנות לפענח, את החלום שהוא יודע, זה תמון בתוכו הדבר הזה, נכון? אז מרים... מבקש חיזוק מהנביא, מבקש חיזוק מהנביא, או מצפה לחיזוק מהנביא, להבין את משהו כולם. אז אני מרגיש שיש פה באמת, מרים כותבת, שזה להגדיל את הדרמה, שהוא יודע מה זה, אבל הוא לא מאמין. יש פה משהו שהוא כאילו, הרי זכריה היה נביא, שראה חזיונות של מיסטיקה, הוא ראה דברים מאוד מאוד גבוהים ורחוקים, אבל פה יש איזה רגע, יש איזה רגע שהוא מתקשה להאמין, הוא מתקשה להאמין, הוא רואה, והוא כאילו, אתם יודעים, יש ביטוי נפלא נפלא בארמית, שנקרא, הביטוי הזה בארמית נקרא, ליבה לפומה לגליה, ככה זה הביטוי בארמית, אני אכתוב לכם את זה פה בצ'אט, כדי שאתם תראו את הדבר הזה, בסדר? ליבה לפומה לגליה. בסדר? זה הלב לא מגלה לפה את מה שהוא יודע. עכשיו, סתם, אתם יודעים, אם אני מדבר, וואי, מקודם כששמענו את ענת מספרת על שני האחים שלה, על אפי, כאילו, זה סתם, אני אומר אפי, אני כבר הכרתי את הבנים של זהב, בסדר? אז דדי ואפריים, אז אחד הדברים זה שנכון שאפריים היה פצוע או דדי היה פצוע, בועז? תפתח, אתה היית איתם בצבא, אז אתה יודע, אתה יכול לפתוח את המיקרופון. אתה לא יכול, אני לחצתי לך, אתה יכול לפתוח. לא יכול, אז תכתוב לי את זה. תכתוב לי את זה בצ'אט. אז אבל היו כמה שבועות, היו כמה שבועות שהאחד היה פצוע, נכון? דדי נפצע, ואפריים היה עוד במלחמה, ודדי כתב לו מכתב. דדי כתב מכתב לאפריים, הם היו אחים בלב ונפש, אחים בלב ונפש. ודדי כתב מכתב לאפריים, אבל אפריים כבר היה מת, הוא לא... אז אני אומר, הפסוק הזה, ליבה לפומה לא גליה, זה פסוק מדהים, זה ביטוי מדהים, שהלב לא מספר לפה את מה שהוא יודע. זה כאילו נחסם על הדרך שבין הלב לבין הפה. דניאל, אם אתה איתנו, דניאל, זה הקמפוס הווירטואלי, אז מה אתה אומר על הסרבנות הזאת של זכריה,
של המנורה הזאת, שהוא אומר, לא ידעת מה הם אלה, והוא עונה לו, לא ידעתי. איך אתה חווה את זה? רגע, אתה תצטרך לתת לי איזה דקה להתחבר, כי אני רצתי פה ונכנסתי כרגע, ואז אני אתחבר. אז אני אתן לך רק את זה, כי אנחנו קראנו את הפסוק של המנורה. הגענו לשלב האחרון של הלימוד שלנו, של המנורה הטהורה, שהוא כעיר אשר יהיה אור משנתו, ומה הוא רואה? הוא הרעני, האיש הזה, המלאך, מראה לו את ה... כמו חלום, הוא מראה לו מנורה, זהב כולה ושניים זיתים, ואז הוא אומר, הלו, הוא אומר, מה אלה? הוא שואל את המלאך, מה אלה? והמלאך מסרב לענות לו. המלאך, הלו, ידעת מה הם האלה? וזכריה צועק, אני לא יודע. ואני טוען שבדיאלוג הזה מתרחש משהו נורא חריג, כי בדרך כלל, כשנביא שואל מה אלה, אז עונים לו, עונים לו. אצל ירמיהו זה מלא. וכאן יש סרבנות לגלות. אני אומר, מה יש שם? מה יש שם בסרבנות? אז מיכאל אומר, הוא לא מאמין למה שהוא רואה. יכול להיות שהוא לא רוצה לראות את מה שהוא רואה. מרים, את כותבת שזה מה שקרה לאבא שלך, שהוא רצה לומר רפואה שלמה לאחותו, שכבר נפטרה ואולי יכול להיזכר. זה, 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 זה סיפורים מדהימים, המושג הזה ליבה לפומה לגליה, שאתה ממען להוציא מפיך את מה שהלב כבר יודע. מה אתה מרגיש פה, דניאל? לפחות תיאורטית זה יכול להיות גם הפוך, שהוא כל כך מסרב לקבל את הרעיון, שהפסוקים מדגישים לנו את חדשנות הרעיון. כן. הוא אומר, אני לא מסוגל לקלוט את זה, הידעת מה אלה, הוא אומר, אני לא יודע, למרות שכולנו מסביב יודעים, זה רעיון ש... האמת היא, זה מגיע בסופו של דבר קרוב לזה. זה רעיון שהוא מתקשה להכיל אותו, ולכן הוא חוסם. אז זה בעצם מתקרב לאותה חוויה שאתה הצגת. כן, כן. הוא חוסם את ה... אז עכשיו אני מאתגר את כולם להבין, כי אנחנו מגיעים לפינאלי, אנחנו מגיעים בעצם לפואנטה של ההפטרה, שזה המנורה, שהיא הסיפור של החנוכה, איך שלא תהפכו את זה, נס כן קרה לנו, נס לא קרה לנו, איך שלא תהפכו את זה, הסמל של חנוכה זה המנורה. המנורה או כסמל לריבונות, או כסמל לפח שמן הטהור, הסמל, לא משנה. קחו את זה לאיזה נרטיב שאתם רוצים. אם ענת עדיין איתנו, ענת, את מלמדת מדרש, ואת מלמדת קלאסיקה יהודית כבר עשרות בשנים, אתה יודע, מכירה את כל הנרטיבים של חנוכה. אז לא משנה באיזה נרטיב שלא ניקח, תמיד, תמיד, תמיד תהיה שם מנורה. תמיד תהיה. או לסמל הלאומיות, נכון? ואז יראו לנו את... את, את התהלוכה הרומית של, של טיטוס ברומא, ואז אנחנו נגיד ונגיד, החזרנו את המנורה, ואז בכנסת ישימו את המנורה, נכון? אז המנורה זה סמל לריבונות, והמנורה זה סמל לטהרת המקדש, לא משנה. אבל מה שחווה זכריה בפואנטה, כאילו בקצה העליון של הנבואה שלו, הוא רואה את המשהו, הדבר הזה. הוא רואה, אני עכשיו קורא את זה יחד איתכם, ויען המלאך הדובר בי ויאמר אליי, לא ידעת מה הם האלה? הוא אומר, לא אדוני, זה מדהים אותי הדבר הזה. ויען ויאמר אליי לאמור, זה דבר אדוני אל זרובבל לאמור. תעשו לעצמכם רגע תרגיל. תחזרו אחורה, אחורה, אני עושה את זה בריצה. אני עושה את זה בריצה, אחורה, אחורה לכל ספר זכריה. אנחנו בפרק ד' תחפשו את זרובבל. עד עכשיו היה רק יהושע הכהן גדול. ופתאום אנחנו רואים מנורה עם שני זיתים עליה, שבעה שבעה מוצקות. ואני לא יודע מה אלה. אז הוא עונה לי, זה דבר אדוני אל זרובבל, לאמור, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות, מי אתה הר הגדול לפני זרובבל למישור? והוציא את האבן הראשה, שועות חן חן לה, סוף ההפטרה. מה היה פה? מה היה פה? מה זה הדבר הזה שהליבה לפומה לאגליה? הנבואה הזאת, לאן היא לקחה אותנו? כל הזמן דיבר על יהושע הכהן הגדול, הוא כל הזמן דיבר על הבגדים הצועים של הכהן, והוא נלחם נגד השטן, ופתאום הוא מתעורר לחלום חדש. והחלום הזה לוקח אותו לא ליהושע, אלא
לפרטנר, אפשר לומר, לשותפו של יהושע הכהן הגדול, למהלך הגדול של שיבת ציון, לבן הצאצא של מלכות דוד. זרובבל הוא הצאצא של מלכות דוד. עד עכשיו הוא לא הזכיר את שמו. זרובבל לא הופיע בנבואת זכריה. ופתאום, פתאום הוא רואה את המנורה, הוא רואה את שניים הזיתים עליה, והוא מבין שמה שהוא רואה פה, הוא רואה פה פתאום איזושהי בשורה ענקית ענקית, שהולכת ישירות אל זרובבל המלך, אל זרובבל הצמח, אל זרובבל שהולך להקים מחדש את הריבונות, לא רק את האוטונומיה היהודית שעובדת במקדש, אלא את מי שהולך להקים ריבונות יהודית בארץ ישראל, והוא בעצם אומר לו, תיזהר, תשים לב, תשים לב לשבע, נכון? יש שבעה קנים, אני חוזר לפסוקים, יש שבעה קנים במנורה, יש שבע מילים בהתגלות. תשימו לב לשבע המילים, נכון? פסוק וו, ויען ויומר אליי לאמור, זה דבר אדוני אל זרובבל לאמור נקודותיים, ותספרו, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי. שבע מילים, אמר אדוני צבאות. רק תנסו לדמיין שבסמל מדינת ישראל, של המנורה עם שני הזיתים עליה, היינו מאתרים את זה בשבע המילים של לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי. איזה מושלם זה היה. כשאנחנו חוגגים חג חנוכה, אנחנו התרגלנו עשרות בשנים, להתקוטט בין הנרטיב הדתי לנרטיב הלאומי, להגיד אלה נס היה לנו, אלה נס לא היה לנו, אלה שרים את השירים האלה ואלה את השירים האלה, והנה אנחנו עכשיו מסתובבים בין חולון, בית כנסת בחולון, לבין ניו ג'רזי, לבין קיבוץ דוברת, כל ההזכרות שעשינו, אנחנו יושבים בתוך החוויה הזאת, יושבים בתוך החוויה הזאת, ואנחנו אומרים, יש לנו מדינה, והמדינה הזאת היא מדינה שהיא ריבונות, וצריך כל כך כל כך לברך, כל כך להגיד תודה, אבל כל כך להיזהר. אני חושב שזה מה שהרעיד יותר מכל את זכריה, שהמדינה של זרובבל לא תהיה מדינה של, אתם זוכרים איך התחלנו את הלימוד? הס כל בשר מפני אדוני, כי נאור ממקום קודשו. המלחמה של הבשר כנגד הרוח, הנה הרוח, שמבקשת להדליק את הנר של המנורה עם שני הזיתים. הזית הוא הסמל, סמל לתורה, סמל לחוכמה, סמל למוסר, סמל לאתיקה. בועז, אתה כותב לנו שהפסוק הזה שימש ברפאל בהשקת מערכת מעיל רוח בצהל להגנה על טנקים מפני טילי נונטט אחרי מלחמת לבנון השנייה. זה כל כך גדול, זה כל כך מקסים. אני אומר, בדיוק המקום הנכון, בדיוק המקום הנכון. להגביע את העיניים, להגיד תודה למדינה, להגיד תודה לכל הסוללים של המדינה, אבל לאתר את המנורה שלנו, באתר את הרוח, לא בחיל, לא בכוח, כי אם ברוחי. עם החנוכה הזה, אני חושב כל השסעים, כל החלקים, כל השבטים, יכולים להתאגד ביחד, ולהגיד באמת, שהחנוכה הזה מגביע את הקומה שלנו, לתפארת מדינת ישראל. ברכה של חג שמח לכולם.